רואים את זה. איפה אנחנו? בכפר יונה איפה? ובגלידוש. בגלידוש כפר יונה. תראו, ובוא ניתם את זה. יאללה. מה אתם עושים? אתם פותחים? יאללה, קדימה. וואו! נראה טעים וואו, רצח. איזה יופי. מה עם בן? בן, פתחת? וואו! וזה עטיפה. איזה עטיפה שווה. תראו את העטיפה. יאללה. יואו, יפה. יאללה, נלך טעימה. לאוטו. לא באוטו, שב פה, לא צריך, לא. באוטו חושך. יאללה, בוא פשוט נאכל. יאללה, לאכול, לטעום. וואו, איזה קראנצ'י. וואי, זה נשמע ממש קראנצ'י וטעים. תתקרבו. זה נשמע קראנצ'י וטעים ממש. יאללה, לחיים. דירוג. כמה מתוך 10? 10 מתוך אינסטו. ואתה? 10 מתוך מיליוני. יאללה, תעשו כיף. תתקרבו, לא רואים אתכם בפריים. כיף.